דוקטור רם פרומן, שלום לך, לילה טוב. אהלן. יושב ראש הפורום החילוני. קודם כל, בוא נלך באמת לאירועים האלה שערכו חב"ד במהלך ל"ג בעומר. איפה כאן ההדתה כשרבע מיליון ילדים באים מתוך בחירה עם ההורים שלהם לראות את יובל המבולבל? קודם כל, הרבע מיליון, אני לא יודע את המספר הזה, אני יכול להגיד לך שבשכונה שלי לפחות, כל מי שבא לשם ראה שהביאו אוטובוסים, כי הם היו צריכים להביא גם את הקהל, כי לא היה קהל מקומי אמיתי, אותנטי, שהלך לאירועים עליו, אז הם הביאו גם את הקהל איתם באוטובוסים. אני הולך לשיטתך, יש 3,000 מי שבאו לראות את יובל המבולבל, מתוך בחירה שלהם, זאת הדתה? קודם כל, דבר שני, זה לא הדתה, זה הרבה יותר חמור מהדתה, זאת החזרה בתשובה. חב"ד זה ארגון המחזיר בתשובה הגדול ביותר במדינה הזאת, והוא פועל כנגד ילדים, והפעילויות האלה בל"ג בעומר זה רק חלק ממסכת ארוכה של פעילויות. דוקטור פרומן, אני רוצה לנהל את השיחה הזאת, באמת, בלי סיסמאות. אני באמת רוצה שתסביר לי איפה כאן הכפייה כאשר הורים מתוך בחירה בוחרים להביא את הילדים שלהם בל"ג בעומר, גם לשמוע מסרים שקשורים ליהדות, גם ללמוד קצת על החג, וגם ליהנות מיובל המבולבל. איפה הבעיה פה? שוב, קודם כל התשובה היא שהמעט הורים האותנטיים שכן מגיעים, מגיעים כדי לראות את יובל המבולבל, ובדרך כלל לא יודעים שהם הולכים לחטוף גם איזשהו שיעור ביהדות תוך כדי זה. למה אתה אומר לחטוף? יש שם שלטים ענקיים של חב"ד, שברור לחלוטין שזה אירוע שחב"ד ארגן אותו? ממש לא, כי אגב, אתה יודע, אחד הדברים זה שחב"ד, בגלל שהם מעבר לזה שהם מחזירים בתשובה, הם גם ארגון שמזלזל מאוד בחוקים ובשלטון החוק, ובכלל הוא מאוד מזלזל בשלטון החוק. אני אתן לך דוגמה, וכוחני מאוד, ארגון כוחני מאוד, אני פשוט יצא לי מספיק פעמים להתקל גם בצדדים האלה של חב"ד, אבל למשל... לא, אני אגיד לך על איזה צדדים יצא לי להיחשף. אני פוגש את החבר'ה של חב"ד, נמצאים בכל פינה בעולם ומושיטים יד לכל ישראלי שנתקע. אני פוגש את החבר'ה של חב"ד, מלמדים ילדים בשכונות שלא יודעים את ההפטרה לקראת בר המצווה או משהו כזה, לוקחים איתם... איפה פה? אגב, הכנה לבר מצווה זה בדיוק המקום שבו מתבצעת ההחזרה בתשובה בצורה הכי אפקטיבית. זה המוקד. כל מה שלפני זה נועד כדי להביא אותם לישיבות, וכל מה שנועד אחרי זה, כל התפילים והכל כדי לשמר את זה. אנחנו חיים במדינה יהודית. איפה הבעיה פה? קשור. אני שוב חוזר על השאלה הזאת. או שאם אני יהודי חילוני, כן. אפילו אתאיסט, אז או שתחליט שאני לא חלק מהמדינה היהודית, או שיש לי זכות גם להיות פה. אני חושב שיש לי. לא, יש לך לגמרי זכות, אבל אני חושב שהבחירה של האנשים... יש לי זכות בין היתר, שלא אני ווודאי לא ילדיי, לא יחשפו לניסיונות החזרה בתשובה אלימים. עכשיו שאלת לגבי... אז אל תחשף, אל תבוא למופע של יובל המבולבל בל"ג בעומר. לא, אני רוצה להתעכב איתך על האירוע הזה. אני רוצה להתעכב איתך על האירוע הזה. אתה אומר, אני לא רוצה לחשוף את הילדים שלי. אל תביא אותם לאירוע הזה. קודם כל, התפקיד שלנו והמטרה שלנו וכל מה שאנחנו מקדמים זה להבהיר להורים שמדובר באירוע שהוא חלק ממסע החזרה בתשובה, ולכן הם צריכים להיזהר ממנו ולא להגיב, ומה שקורה שבאמת לא מגיעים, ואז מגיעים אוטובוסים. אבל שנייה, דיברנו על זיזול, ואתה הפתעת מהזיזול. אני אתן לך דוגמה, אמרת שיש שלטים של חב"ד? לא, אז אם תסתכל על הפליירים, למשל אצלנו לשנה שעברה, וזה קורה בהרמון מקומות, אז יש גם שלט קטן של חב"ד, ויש גם שלט למשל של עירייה, במקרה הזה עיריית תל אביב, אוקיי? פנינו שנה שעברה לעירייה, אמרו לנו, מה פתאום, זה לא אנחנו, הם נתנו הוראה לחב"ד, חב"ד היה צריכה ללכת לגזור את הלוגו של העירייה מכל הפליירים. לא, אבל דוקטור פרומן, בהרבה מקומות יש שיתוף נפלא של חב"ד ביחד עם העיריות כדי להרים את האירועים האלה. אבל אני שואל אותך שוב, ולא ענית לי על השאלה הזו, וזו שאלה נמלה מאוד עקרונית בדיון הזה שלנו. כן. איפה כאן ההדתה, איפה כאן הפגיעה בהורים, בילדים, אבל... כשכל הדבר הזה, תן לי להשלים את השאלה, כשכל הדבר הזה נעשה מתוך בחירה. אני לא רואה בזה פגיעה או ניסיון להחזיר את הילדים שלי בתשובה. אבל... הם חזרו הביתה, תאמין לי, ראו את המופע, שקטת. חזרו אותם ילדים נפלאים שבאו לשם מעולה. קודם. החזרה בתשובה זה תהליך מאוד ארוך, אני עוד פעם אומר. אני לא מדבר פה על הדתה, אני מדבר פה על תהליך חזרה בתשובה, על חב"ד שהיא מחזיר בתשובה הכי גדול בארץ, ואני לא רוצה לא מדובשם ולא מוקצם, כי אני יודע מה המטרה שלהם, אני יודע לאיזה כיוון הם הולכים, אני יודע ששום דבר מזה לא תמים, ואני לא רוצה, אני רוצה שכמה שיותר... מה, שאני אשמע את יובל, שהילד שלי ישמע את יובל המבולבל, אומר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אז זה מה שיחזיר אותו בתשובה, זה מה שיעורר אצל הילד, התשובה היא לא. ואם כן, אנחנו חיים במדינה יהודית, הכל בסדר. קודם כל, אני לא חושב קודם כל, אני לא חושב שבשום מדינה צריך לתת מקום לאפשר לאנשים להחזיר בתשובה ילדים. זה נראה לי מזעזע. עכשיו, לא, הילד שלך לא יחזור בתשובה רק בגלל ביקור אחד. אבל יש פה מסכת שלמה, הם לא עובדים רק בל"ג בעומר. יש פה מסכת שלמה של אירועים, קודם כל של ילדים קטנים, מחלקים פה סוכריות בכל מיני מקומות חשוכים, תמורת פסוקים. אז מחלקים סוכריות, אז מה? שנייה, רגע, זה השלב הראשון. בשלב השני הם לוקחים אותם לישיבה, הם מתחילים להטיף להם דברים, הילדים מתחילים לשנות את עמדותיהם, הרבה פעמים מתחילים להתנקם. ומה זה שונה מארגונים חילוניים שמארגנים אוטובוסים בשבתות לחוף הים?
הרי אתה יכול לומר באותה מידה. לחרדים? לא, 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 לחילונים. אבל לא, אני מדבר איתך פה על החזרה בתשובה. אז אני מדבר איתך עכשיו על חילונים. תגיד, הנה, מארגנים, נותנים להם מין סוג של טובת הנאה שנותנים לחילונים בשבת, מארגנים להם אוטובוסים בחינם. איפה פה הבעיה? אם אתה תגיד שמארגנים לחרדים אוטובוסים בשבת כדי להביא אותם ליד, כדי להחזיר אותם בשאלה, זאת בעיה. אני מדבר על החזרה בתשובה של חילונים ושל ילדים חילונים. ואני מדבר על תהליך. שום דבר, אסור להסתכל רק על כל עץ. אגב, ההפתעה ולרחה כמוך שאתם עושים איזה סיפור, זה כמובן לא יודע למה הכניסו את זה בכלל לכתבה, זה ודאי דבר שאני רוצה שכולם... תודה רבה, הנה, הנה, הגענו לשורה אחת שאנחנו מסכימים עליה, במשפט לסיום. שמע ישראל לא. אוקיי, שמע ישראל לא, ואני עוד פעם... מי מחליט אגב מה כן ומה לא? למה שמע ישראל לא וזה כן? אתה מחליט? אני אומר הכי פשוט. לא, אני אומר לא מדופשן ולא מוקצם. חב"ד, יש להם מסלול ארוך של החזרה בתשובה, של פעילות מול ילדים, צריך להירתע ממנו. אברהם פרומן, אמרו לי שפרומן זה איש דתי, נכון? זה הפלוש, לא? פרומן, זה בכלל כותבים את זה עם וי, זה שם הולנדי, לקחו אותו מהנוצרים, כשההורים שהאבותיי הגיעו מגרמניה, אמרו להם, תנו שם משפחה. אמרו לי איש דתי, טוב. קחו שם משפחה, הם לקחו את השם משפחה הנוצרי שהיה שם. טוב, אז זה היה יכול להיות פירוש מעניין. אני מודה לך מאוד, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה.